נקבל את הילדים בקריאות, נקבל את הילדים במחיאות, נקבל את הילדים בקריאות, נגלגל את הידיים ונניע המותניים, נקפץ עם הרגליים ונטפח על הברכיים, נגלגל את הידיים ונניע המותניים, נקפץ עם הרגליים ונטפח על הברכיים. אני רוצה להודות לצוות היקר של הכיתה הזו, לכוכבה חווה היקרה שלנו, לאתי שברגע זה עושה שליחות של דברים טעימים, לאמא היקרה שלנו, לעמית המוזיקאית שלנו ולצוות הטבחיות שלנו, דני ובת שבע ולטליה המהממת שמובילה את הגן ביד רמה. אז אני אקצר, אני אתן גם לצוות את הכבוד. הורים וילדים יקרים, אז מה היה לנו השנה? פתחנו את השנה בכאב גדול, במלחמה שטרם הסתיימה. עם זאת, הצלחנו לחזור לשגרה שבה כשנכנסים בשערי המעון, אנו מוקפים בקולות של שמחה ובפרצופים מחייכים. אני מבקשת להודות מכל הלב למובילת הכיתה שלנו, כוכבה חווה, שמשקיעה ועוטפת את הילדים, אתי שמחבקת, מנשקת ומזמרת, עמל שמטפלת בהם בחום ואהבה, ואון שמצחיקה ומרחיבה, וצוות המטבח שמפנק ומתאמים לאורך היום. תודה לכם על שיתוף הפעולה. בזה מתבטא הניצחון שלנו, ביחד ננצח. וואו, עברה לשנה מהנה מלאת עשייה. ראינו את יקריכם גדלים ומתפתחים, זוכרים והולכים, בוכים ושרים, ורוצים להודות לכם על שיתוף הפעולה, על האמון והאכפתיות. מודים לטליה שהייתה שם בשבילנו, לכל המחליפות שנתנו יד בימים החופשיים, וכמובן לכל הצוות ששום דבר לא היה מובן מלעדיהם. היה כיף לי איתם, שחקנו ביחד, ישבנו, הכל. כן, גם שיתוף פעולה ביחד, היה כיף לי איתם. אני אומרת בהתחלה, תחילת שנה באנו, חדשות, אני ואתי ועמל. והילדים, בדיוק אותו דבר, כמו שאתם חששתם, גם אנחנו חששנו. אנחנו מכירים את הצוות כי הם הורים שהיו אצלי בגן, אצלנו, גם אור, גם שרית, הילדים שלהם היו אצלנו בגן, אז יצאנו קצת להכיר אותם. את עליה הכרנו שבועיים רק לפני, שלנו אישור לבוא לכאן, שעברנו לכאן, אבל אנחנו נמשיך להיות פה כי היה לנו כיף, אתם משפחה שלנו, כמו שאמרתי, גם הילדים שלכם הם המשפחה שלנו, בגלל זה גם, נכון שרשמנו בלי ילדים, אבל הם גם המשפחה שלנו, ורק אמא שלי בכלל לא רואה אותה, אבל כיף, באמת, קיבלנו הורים וקיבלנו ילדים, שתהיו בריאים, וכיף לנו להיות איתכם. היי, תראו אותי, גדלתי פתאום, היי, תראו אותי, מסיים היום, היי, תראו אותי, עם חיוך על שפתיי, היי, תראו אותי, צועד עם חבריי, איך הזמן דוהר דוהר, עובר כל כך מהר, הרגע הזה הגיע, אני כבר בוגר, איך הזמן דוהר דוהר, עובר כל כך מהר, הרגע הזה הגיע, אני בוגר. הייתי קטן ממש לא מזמן, היה לי כיף לבלות איתכם כאן, אבל עכשיו מרגישים את החום והאהבה והלב של כולכם. הילדים כל המדברים עליכם בבית, עמל, כוחי, אתי, כל היום, אנחנו באים עם האבא. אז באמת רואים שאתם נותנות את כל כולכם, את הלב שלכם בשבילהם, וזה באמת הדבר ש... תודה רבה. זה לא מרגיש כאילו אתם סתם עושות עבודה, זה כאילו
מכל הלב. איך הזמן